Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, un programme consacré au Seder de Pessah. Nous allons voir ensemble les différentes parties du Seder et essayer de dire quelques commentaires. Je rappelle que cette vidéo est à des fins éducatives et qu'elle ne doit surtout pas être jouée le soir du Seder de Pessah. Concernant les préparatifs du Seder de Pessah, il nous faut tout d'abord un plateau sur lequel sont disposés les aliments suivants. L'os grillé 0A, qui rappelle le sacrifice de l'agneau pascal qui était consommé grillé. Le nom 0A fait également référence au fait que Dieu a délivré le peuple d'Israël Beyad Chazaka ou Bizroa Netouya, avec une main forte et un bras étendu. L'œuf, Betsa. Il rappelle, lui, le sacrifice de la fête, qui était lui aussi consommé grillé avant le sacrifice de Pessah. Contrairement aux autres aliments qui ramollissent au cours de la cuisson, l'œuf durcit sous l'effet de la cuisson, à l'image d'Israël qui reste ferme et imperturbable malgré les oppressions. Le charoset rappelle le mortier avec lequel nos ancêtres ont construit les villes de Pithom et de Ramsès. Le maror, la laitue, est une des 3 herbes amères présentes sur le plateau du Seder. L'herbe amère rappelle l'amertume de la vie des enfants d'Israël en Égypte. Le karpas, une deuxième herbe amère, qui est consommée au début du repas, trempée dans de l'eau salée ou du vinaigre. On a l'habitude de prendre du cerfeuil ou du persil. La chazéret, troisième herbe amère, qui est utilisée traditionnellement pour le korer. On a l'habitude de prendre du réfort ou du radis. Il faut également 3 matzot disposées l'une sur l'autre. Ces 3 matzot sont appelées Kohen pour la plus haute, Lévi pour la seconde et Israël pour celle la plus basse. Nous avons également besoin de vin ou de jus de raisin afin de pouvoir nous acquitter de la consommation des 4 coupes durant toute la nuit du Seder de Pessah. Kadesh Uras Karpas Yaras Magid Ramsa Motzi Matzah Maror Korer Shulchan Orer Safun Barer Alel Nirsa. Nous commençons par Kadesh. Chacun remplit son verre de vin. Il s'agit là de la première coupe parmi les 4 de la soirée. Et le chef de famille entonne le kidouche. Savere Maranan Baruch Ata Hashem Eloheinu melech haolam Barech Peri Hagafen Baruch Ata Hashem
אלוקינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העם, ורוממנו מכל לשון, וקידשנו במצוותיו, ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה מועדים לשמחה חגים וזמנים לששון. את יום חג המצות הזה, זמן חירותנו מיכה קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים. ומועדי קודשך בשמחה ובששון הנחלתנו. ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. Puis, nous enchaînons avec Urhatz. Le chef de famille se lave les mains sans faire la bénédiction, puis retourne à la table pour enchaîner avec le Karpas. Lors du Karpas, le chef de famille prend du Karpas, une de ces 3 herbes amères qui se trouvent sur le plateau du Seder, trempe les feuilles dans de l'eau salée ou du vinaigre, puis distribue à chacun, sans oublier de faire la bénédiction. Baruch ata Hashem Elokeinu melech haolam, Boré, Peri, Ha'adama. S'ensuit Yahatz. On prend la matzah du milieu qu'on brise en 2. La grande partie sera conservée à part pour l'afikoman. Nous arrivons à Magid, qui nous permet d'accomplir la mitzvah de Sipur Yetziat Mitzrayim. Au début de Magid, on découvre les matzot et nous disons le texte suivant en araméen. Ce texte est une invitation à quiconque de venir faire Pessah avec nous, en famille, entre amis, car cette année, nous sommes ici, mais nous espérons que l'année prochaine, nous serons tous sur la terre d'Israël. הלך מען ידי יחלו אבתנה בעד מצרים, כל דכפין יתה ויכול, כל דשכיר יתה ויפסח, השתה אכל לשנה הבאה בעד ישראל, השתה עבדה לשנה הבאה בני חורין. Puis nous remplissons la seconde coupe de vin. On enlève
de la table l'os et l'œuf, et l'enfant peut commencer à poser les 4 questions. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, מכל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, חמץ ומצה. הלילה הזה כולו מצה, הלילה הזה כולו מצה, שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות, שאר ירקות. הלילה הזה מרור, הלילה הזה מרור, שבכל הלילות אין אנו מדליקים אפילו פעם אחד, אפילו פעם אחד. הלילה הזה שטף וימים, הלילה הזה שטף וימים, שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבים ובין מסובים, בין יושבים ובין מסובים. הלילה הזה כולנו מסובים, הלילה הזה כולנו מסובים. Puis le chef de famille commence le récit de la Haggadah. Ce récit, au début, est découpé en 2 parties. La première partie commence par le fait que nous étions esclaves en Égypte et qu'aujourd'hui, nous sommes libres car Hachem nous a fait sortir de là-bas avec une main forte et un bras étendu. La suite du texte nous dit que cette nuit-là, nous avons le devoir de raconter la sortie d'Égypte et que plus on en dit, plus on en raconte et plus nous sommes dignes de louange. עבדים היינו בפרעה במצרים, ויוציאנו השם אלוהינו משם בחזקה ובזרוע נטויה. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו במצרים, הרי אנו בנינו ובני בנינו משובדים היינו לפרעה במצרים, ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו זקנים, כולנו יודעים את התורה. מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים הרי זה משובח. Les 2 textes qui suivent sont tirés du Talmud. Le premier texte nous raconte le Seder de Bnei Brak. 5 rabbins autour d'une table, en train de discuter toute la nuit. Ils avaient bien compris ce qu'était le fait d'en rajouter. Kol hamarbe areze meshubar. Plus on en rajoute, plus nous sommes dignes de louange. À ce moment-là, le problème, c'est que les élèves durent les interrompre car le soleil s'était levé et l'ensemble des rabbins ont été rappelés à l'ordre en leur disant que ce n'est plus le moment du Seder, mais c'est le moment de Kriyat Shema. Mahase berabbi Eliezer verabbi Yeshua verabbi Eleazar ben Azaria
ורבי עקיבא ורבי טרפון שהיו מסובין בבני ברק, והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, עד שדרשה בן זומא שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, ימי חייך הימים כל ימי חייך הלילות, וחכמים אומרים, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא לימות המשיח. Nous arrivons au moment où le peuple d'Israël est représenté par 4 enfants. Le Chacham, le sage, puis le Racha, l'impie, ensuite le Tam, le simple, et on termine par She'eino Yodea Lishol, celui qui ne sait pas poser de questions. Le message ici est très clair. Il invite chacun à son niveau à se joindre à la table du Seder de Pessah, afin que tous puissent y participer. Même celui qui est le plus éloigné de la Torah est convié à cette nuit, lors de cette nuit particulière. Baruch hamakom baruch hu, baruch shnatan Torah le'amo Yisrael baruch hu, keneged arba avanim dibera Torah, echad chacham, ve'echad rasha, ve'echad tam, ve'echad she'eno yodea lishol. Chacham ma hu omer, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוהינו אתכם, ואף אתה אמור לו כהלכות הפסח, הן מפטירין אחר הפסח אפיקומן. רשע מה הוא אומר, מה העבודה הזאת לכם, לכם ולא לו, ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר, ואף אתה אכה את שיניו, ואמור לו בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, לי ולא לו, אילו היה שם, לא היה ניגל. תם מה הוא אומר, מה זאת ואמרת אליו, בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים מבית עבדים, ושאינו יודע לשאול, עד פתח לו שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. והגדת לבנך יכול מראש חודש, תלמוד לומר ביום ההוא, היא ביום ההוא יכול מבעוד יום, תלמוד לומר ביום בעבור זה לא אמרתי אלא בשעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך. Puis nous arrivons à la deuxième partie du Seder, qui commence par Mitechila ovde avodazara ayu avotenu, ve'arshav kerevanu hamakom la avodato. Au début, tous nos pères étaient des idolâtres. Et maintenant, il nous a rapprochés de son service. La différence avec la première partie, c'est qu'ici, il s'agit non pas d'un exil, d'un esclavage physique, comme dans Avadim Ayinu les Pharaons, nous avons été esclaves de Pharaon, mais ici il s'agit d'un esclavage spirituel. Nous sommes éloignés d'Hachem dans le fait que nous avons pratiqué les cultes idolâtres. Nous nous sommes rendus donc esclaves de ce qui nous entourait, et ce n'est que par Hachem et sa grande bonté que nous avons pu revenir à son service. מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו שנאמר ויאמר יהושע אל כל העם כה אמר השם אלוהי ישראל בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם
תרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. ואקח את אביכם, את אברהם מעבר הנהר, והולך אותו בכל ארץ כנען, וארבה את זרעו ואתן לו את יצחק, ואתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ואתן לעשיו את הר שעיר לרשת אותו, ויעקב ובניו ירדו מצרים. ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא חישב את הקהת לעשות כמה שאמר לאברהם אבינו בעברית בין הבתרים, שנאמר ויאמר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם ל400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבדו דן אנוכי, ואחרי כן יצאו בחוש גדול. Nous interrompons ici le récit par une louange à Hachem. Pour cela, nous recouvrons les matzot et nous levons notre coupe. Dans cette louange, nous rappelons que durant tous les siècles, et pas seulement en Égypte, le peuple juif a été persécuté, mais qu'à chaque fois que nous avons mis notre confiance en Hachem, Hachem nous a sauvés de ses mains. שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דבר עומדים עלינו לכלותנו, אלא שבכל דבר עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. On repose le verre et on recouvre les matzot. Puis nous entamons l'explication de Psukim de la Torah, Devarim chapitre 26, versets 5 à 8, qui, en quelques phrases, résume parfaitement la sortie d'Égypte. Ces phrases étaient dites autrefois lorsque les Juifs devaient se rendre au temple pour offrir les prémices de leur récolte. Il est dit Arami Oved Avi. Un araméen a cherché la perte de mon père. Vayered Mitzraïma. Il est descendu en Égypte. Vayagorsham Bimete Mehat. Il a séjourné là-bas en petit nombre. Vayehisham les Goy Gadol, Atsum Varav. Il fut là-bas un grand peuple, fort, puissant et nombreux. Vayare'u otanu amitzrim, vayaranunu. Les Égyptiens nous maltraitèrent, nous opprimèrent. Vayitenu alenu avodakasha. Ils nous imposèrent de rudes travaux. Vanitzak el Hashem Eloke avotenu. Et nous criâmes vers l'Éternel. Vahishma Hashem et kolenu. Et Hashem entendit notre voix. Vayar et onyenu.
vehet amalenu, vehet lahatsenu. Il vit notre misère, notre angoisse et notre détresse. Vayotzienu Hashem mitzrayim, beyad chazaka ou bizroa netuya. Et l'Éternel nous fit sortir d'Égypte avec une main puissante et un bras étendu. Uv mora gadol, une grande crainte. Uv otot, uv moftim, avec des signes et des prodiges. C'est ulmad ma bikesh labana ramila asot le Yaakov avinu sheparo lo gazar ela al zecharim velavan bikesh lahakor et hakol shenemar arami oved avi vayered mitzrayima vayagor sham bimtemehat vayisham legoy gadol hatzum varav vayered mitzrayima hanus al pi adibur vayagor sham melamed shelo yarad Yaakov avinu lishtakea b'mitzrayim ela lagur sham sheneemar ויאמרו אל פרעה לגור בארץ בנו כי אין מרעה לצאן אשר לעבדיך כי כבד הרעב בארץ כנען ועתה ישבו נא עבדיך בארץ גושן במתי מעט כמה שנאמר ב70 נפש ירדו אבותיך מצרימה ועתה שמך השם אלוהיך כחורבי השמיים לרוב ויהי שם לגוי מלמד שהיו ישראל מצוינים שם גדול עצום כמה שנאמר ובני ישראל פרו וישחצו וירבו ויעצמו במאות מאות ותמלא הארץ אותם ורב כמה שנאמר רבבה כצמח השדה נתתיך ותרבי ותגדלי ותבואי ועדי הדיים שדיים נכונו שערך צמח ואת ערם ואריה ויראו אותנו המצרים וינונו ויתנו עלינו עבודה קשה ויראו אותנו המצרים כמה שנאמר הבא נתחכם עלו פן ירבה והיה כי תקחנה מלחמה ונוסף גם הוא על שוננו ונלחם בנו ועל מן הארץ ויענונו כמה שנאמר וישימו על השרי מיסים למענתו לבספלותם ויתבן ערי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רמסס ויתנו עלינו עבודה קשה כמה שנאמר ויביאו מצרים את בני ישראל בפרך ונצעק אל השם אלוקי אבותינו וישמע השם אל קולנו וירא את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו ונצעק אל השם אלוהי אבותינו כמה שנאמר ויהי בימים הרבים ההם וימות מלך מצרים ויהנחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו בתר שבתם אל האלוהים מן העבודה וישמע השם את קולנו כמה שנאמר וישמע אלוהים את נגתם ויזכור אלוהים את בריתו ואת אברהם את יצחק ואת יעקב וירא את גנוזו פרישות דרך ארץ כמה שנאמר וירא אלוהים את בני ישראל וידע אלוהים ואת עמלנו אלו הבנים כמה שנאמר כל הבני ילדי יורה תשליכוהו וכל הבתי חיון ואת לחצנו זה הדחק כמה שנאמר וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם ויציינו השם מצרים יחזק בזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים ויוציאנו השם ממצרים לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי שליח אלא הקדוש ברוך הוא מכבודו ובעצמו שנאמר ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה והכיתי כלביך בארץ מצרים מאדם ועד בהמה ובכל אלוהי מצרים עשה שפטים אני השם ועברתי בארץ מצרים אני ולא מלאך והכיתי כלביך בארץ מצרים אני ולא שרף ובכל אלוהי מצרים עשה שפטים אני ולא שליח אני השם אני הוא ולא אחר ויד חזקה זו הדבר כמה שנאמר הנה יד השם היה במקנך בשדה בסוסים והחמורים והגמלים בבקר ובצאן דבר כבד מאוד ובזרוע נטויה זו החרב כמה שנאמר וחרבו שיתופה בידו נטויה על ירושלים ובמורה גדול זה גילוי שכינה כמה שנאמר או הניסה אלוקים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסעות באותות ובמופתים ובמלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה ובמוראים גדולים ככל אשר עשה לכם השם אלוהיכם במצרים לעיניך ובאותות זה המטה כמה שנאמר ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות ובמופתים זה הדם כמה שנאמר ונתים מופתים בשמיים ובארץ דם ואש ותמרות עשן דבר אחר ביד חזקה שתהים
ובזרוע נטויה שתאים, ובמורה גדול שתאים, ובאותות שתאים, ובמופתים שתאים. Nous continuons avec l'énumération des 10 plaies. À chaque évocation d'une plaie, nous avons l'habitude de faire tomber une goutte de vin, représentant le sang qui coule. אלו 10 מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, ואלו הן דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שחין, ברד, הרבה, חושך, מכת בכורות. רבי יהודה היה נותן בהם סימנים, דצח, Madash Be'achav. Après l'évocation des 10 plaies, une grande discussion entre plusieurs rabbins, Rabbi Yossi Agelili, Rabbi Eliezer et Rabbi Akiva, pour savoir combien y a-t-il eu de plaies en tout sur les Égyptiens. Le premier nous dit 10 en Égypte, 50 au bord de la mer. Le deuxième nous dira 40 en Égypte et 200 au bord de la mer. Le troisième, Rabbi Akiva, nous dit il y en a eu 50 en Égypte et 250 au bord de la mer. Chacun amenant un verset pour étayer son propos. Rabbi Yossi Agelili Omer, Minaim Ata Omer Shelakou Hamitzrim Bemitzrahim 10 makot, Velayam Yakulakou 50 makom, 50 makot Bemitzrahim Mahu Omer, Vayomer Ruach HaRutumim El Paro Hoetzba Elohim Hi, Velayam Mahu Omer, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם בישראל ויראוהם את השם ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. כמה לקוהו באצבע 10 מכות, אמור מעתה במצרים לקו 10 מכות ועל הים לקו 50 מכות. רבי אליעזר אומר מנין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים הייתה של 4 מכות, שנאמר ישלח בם חרון אפו עברה וזעם וצרה המשלחת מלאכי רעים, עברה 1 וזעם שתאים וצרה 3 משלחת מלאכי רעים 4. אמור מהתם במצרים לקו 40 מכות ועל הים לקו 200 מכות. רבי עקיבא אומר מנין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים הייתה של 5 מכות, שנאמר ישלח בם חרון אפו עברה וזעם וצרה משלחת מלאכי רעים, חרון אפו 1 עברה 2 וזעם 3 וצרה 4 משלחת מלאכי רעים 5. אמור מעתה במצרים לקו 50 מכות ועל הים לקום 50 ו200 מכות. Nous arrivons maintenant à Dayenu. Cela nous aurait suffi. Par cette phrase, nous exprimons notre gratitude envers Hachem à travers le fait qu'il nous a comblés de bienfaits. Il nous a comblés de sa bonté, et même s'il ne l'avait pas fait, eh bien cela nous aurait suffi. C'est ainsi que nous voyons une progression depuis le début, la sortie d'Égypte, jusqu'à la fin, le but final, la construction du Bet Amikdash. Kama ma'alot tovot lamakom halednu, אילו הוציאנו ממצרים ואילו עשה בהם שפטים דיינו, אילו עשה בהם שפטים ואילו עשה באלוהיהם דיינו, היי די דיינו, די דיינו, די דיינו, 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 אילו עשה באלוהיהם ואילו הרג בכוריהם דיינו,
אילו רק בכוריהם, לא תלנו את ממונם, דיינו. היי, די, דיינו, די, דיינו, די, דיינו, דיינו, דיינו. אילו נתן לנו את ממונם, ולא קרא לנו את הים, דיינו. אילו קרא לנו את הים, ולא הבירנו בתוכו בחרבה, דיינו. די, דיינו, די, דיינו. די, דיינו, דיינו, דיינו. אילו היינו בתוכו בחרבה, ולא שיקע צרינו בתוכו, דיינו. אילו שיקע צרינו בתוכו, ולא סיפק צורכנו בהם ב40 שנה, דיינו. די, דיינו, די, דיינו. די, דיינו, דיינו, דיינו. אילו סיפק צורכנו בהם ב40 שנה, ולא הכיל לנו את המן, דיינו. אילו הכיל לנו את המן, ותן לנו את השבת, דיינו. די, דיינו, די, דיינו. די, דיינו, דיינו, דיינו. אילו תן לנו את השבת, ולא קרבנו לפני הר סיני, דיינו. אילו קרבנו לפני הר סיני, ותן לנו את התורה, דיינו. די, דיינו, די, דיינו. די, דיינו, דיינו, דיינו. אילו תן לנו את התורה, ולא הכניסנו לארץ ישראל, דיינו. אילו הכניסנו לארץ ישראל, ולא בנו את בית המחירה, דיינו. היי, די, דיינו. די, דיינו. די, דיינו, דיינו, דיינו. די, דיינו, די, דיינו. די, דיינו, דיינו, דיינו. על אחת כמה וכמה טובה וכפולה ומכופלת למקום עלינו שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים ועשה באלוהיהם והרג את בכוריהם ונתן לנו את ממונם וקרא לנו את הים והעבירנו בתוכו בחרבה ושיקע צרינו בתוכו וסיפק צורכנו במדבר 40 שנה והכיל לנו את המן ונתן לנו את השבת וקרב לנו לפני הר סיני ונתן לנו את התורה ונכניסנו לארץ ישראל ובנה לנו את בית הבחירה לכפר על כל עוונותינו. La Mishnah nous enseigne, au nom de Rabban Gamliel, que celui qui n'a pas dit ces 3 mots ne s'est pas acquitté de son devoir. Il s'agit de Pessah, Matzah ou Maror. Bien sûr, il ne suffit pas juste de donner ces 3 mots comme une espèce de formule magique, non. Ces 3 mots sont là pour introduire aussi l'ensemble de l'histoire de la sortie d'Égypte. Car ces 3 mots sont les éléments fondamentaux de cette sortie d'Égypte. Il est intéressant de voir qu'il s'agit de 3 aliments. Aussi, c'est en mettant dans notre bouche quelque chose, à savoir ces aliments, que va sortir de notre bouche des choses, les explications. L'un ne va pas sans l'autre. Nous avons ce devoir, dans l'accomplissement de la mitzvah, de raconter la sortie d'Égypte, de non seulement raconter, mais aussi le vivre. C'est d'ailleurs ce que nous lisons juste après l'explication de ces 3 mots, à savoir que chacun doit se considérer comme s'il était lui-même sorti d'Égypte. רבן גמליאל היה אומר, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו ולו הן. פסח, מצה ומרור. פסח שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש היה קיים על שום מה? על שום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו מצרים שנאמר, ואמרתם זבח פסח הוא להשם אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים בנוקפו את מצרים ואת בתינו הציל, ויקרא העם וישתחוו. מצה זו שאנו אוכלים על שום מה? על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, וגם שנאמר ויעופו את הבצק אשר הוציאו מצרים עוגות מצות כאילו חמץ
כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתממה וגם צידה לא עשו להם. מרור זה שאנו אוכלים על שום מה? על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים, שנאמר וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, כאילו יצא ממצרים. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, כאילו יצא ממצרים. שנאמר והגעת לביניך ויאמרו לאמור בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, לא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גאל עמהם, שנאמר ואותנו הוציא משם למען הביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. Puis nous levons notre verre, nous recouvrons les matzot et nous faisons cette déclaration solennelle. C'est pourquoi nous avons le devoir aujourd'hui de remercier, de louer, de glorifier, d'élever, de bonifier, de bénir celui qui a fait tout cela pour nous et pour nos pères. Celui qui nous a fait sortir de l'esclavage vers la liberté, de la tristesse vers la joie, du deuil vers la fête, de l'obscurité vers la lumière, de la persécution à la délivrance. Ainsi, tous ensemble, lisons un chant nouveau. Alléluia. לפיכך אנחנו חייבים לדעת להלל, לשבח, לפעל, לרומם, להדר ולברך ולקלס למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלה, הוציאנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה, מאבל ליום טוב ומאפלה לאור גדול, ומשיבוד לגאולה, ונאמר לפניו שירה חדשה. הללויה. Nous continuons en commençant la lecture du Hallel par les deux premiers psaumes, Alléluia, Alléluia, Avdei Hashem, et le psaume suivant, Betzet Israël Mimitzraim, lorsqu'Israël est sorti d'Égypte. Nous terminons la partie de Maguid en redisant une dernière fois combien nous sommes reconnaissants vis-à-vis d'Hachem pour tous les bienfaits qu'il nous a donnés dans cette nuit durant laquelle nous mangeons la matzah et le maror. Et nous demandons à Hachem également que nous puissions atteindre les prochaines fêtes dans la paix, dans la joie, avec la reconstruction du Beth Amikdash, en se réjouissant de son service et en mangeant le grand absent de ce Seder, à savoir les différentes offrandes, les différents sacrifices, à commencer par le sacrifice pascal. Alléluia, Alléluia, Avdei Hashem,
הללו את שם השם, יהי שם השם מבורך, מעתה ועד עולם. ממדרש שמש עד מבוא, מהולל שם השם, רם על כל גויים השם, על השמיים כבודו. כי כהשם אלוהינו, המגביל לשבת, המשפיל לראות, בשמיים ובארץ. מקימים עפר דל, מהשפות ירים אביון, להושיב עם נדיבים, עם נדיבי עמו. הושיבי עקרת הבית, אם הבנים שמחה הללויה. בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו. הים רב ינוס, הירדן יסוב לאחור, הערים רקדו חלים, גבעות כבני צאן. מלך הים, מלך הים, קיטונוס, קיטונוס, הירדן, הירדן, תיסוב לאחור, תיסוב לאחור. ההרים, ההרים, תרקדו חלים, תרקדו חלים, גבעות, גבעות, כבני צאן, כבני צאן. מלפני אדון חולי ארץ, חולי ארץ, מלפני אלוהי יעקב, אלוהי יעקב. ההופכי עצור, הגם מים, הגם מים, חלמיש, חלמיש, למיינו מים, למיינו מים. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר גאלנו גאלתנו מבתינו מצרים, והגיענו הלילה הזה לאכול בו מצה ומרור. כן השם אלוקינו ואלוהי אבותינו, יגירנו למועדים ולרגלים האחרים הבאים לקחתנו לשלום. שמחים בבניין עירך וששים בעבודתך, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים, אשר יגיע דמם על קיר מזבחך לרצון, ונודה לך שיר חדש על גאולתנו ועל פדות נפשנו. ברוך אתה השם גאל Israël. Nous terminons le Maguide en buvant la seconde coupe de vin. Puis, nous arrivons à Rortsa. Il s'agit de la Netilat Yadayim avant de faire le Motzi. Puis, nous arrivons à Motzi Matzah, la bénédiction sur le matzot. Nous prenons ensuite un petit peu de maror. Nous la trempons dans le charoset et nous en distribuons à chacun. En souvenir du Beth Amikdash, comme le préconise Hillel, nous avons l'habitude de consommer en même temps la matzah avec le maror, de sorte que nous puissions accomplir ce qui est dit dans la Torah, à savoir al matzot umrorim yocheluhu. On mangera la matzah et les herbes amères.
sous-entendu en même temps. Tout de suite, le repas va être servi. Il peut être accompagné de chants, de divrei Torah et de tout ce qui peut sortir de l'esprit. Après Shulchan Aruch, ce repas, nous arrivons à Tsafoun, la consommation de l'afikoman. Cet afikoman est consommé aujourd'hui en lieu et place du Korban Pessah, et c'est d'ailleurs en son souvenir que nous le consommons, chacun en mangeant un morceau. Une fois que chacun l'a consommé, on ne prendra aucun dessert, aucun autre plat après cet afikoman qui est mangé comme le Korban Pessah autrefois lorsque nous étions rassasiés. Barer, nous disons le Birkat Hamazon. Avant de commencer le Birkat Hamazon, nous remplissons la 3e coupe de vin. À l'issue du Birkat Hamazon, nous buvons la coupe de vin en prononçant la Beracha. La lecture du Hallel le soir de Pessah a toute sa place. En effet, durant tout le récit, nous avons eu sans cesse de marteler le fait que tous les bienfaits viennent d'Hachem. Aussi, il est normal, avant de prendre congé chacun pour une nuit de sommeil, de remercier une dernière fois Hachem à travers les louanges du Hallel. Avant de commencer ce Hallel, chacun remplit la 4e coupe de vin. On remplit également la coupe d'Eliyahu Hanavi. Après le Hallel, nous sommes à la dernière partie de ce Seder, Nirtza, agrément, dans lequel nous avons l'habitude de chanter des chants traditionnels. Mais surtout, nous disons l'espoir que nous avons de retourner très bientôt à Jérusalem. Les Shana Abba Birushalayim, l'an prochain à Jérusalem. Les Shana Abba Birushalayim, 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 les Shana Abba Birushalayim. Voilà le CDR terminé. Nous espérons que ce programme vous aura plu. Et n'hésitez pas à poser des questions à votre rabbin qui pourra vous guider de la meilleure manière qui soit afin que vous puissiez passer toutes et tous un Pessah Kasher Vesameach, un Pessah authentique et rempli de joie. Chag Sameach et à bientôt. Chag Sameach! 13 מי יודע 13 אני יודע 13 מידיה 12 שבטיה 11 כוכביה 10 דיבריה 9 ירחי לידה 8 ימי מילה 7 ימי שבתא 6 סדרי משנה 5 חומשי תורה 4 אמהות 3 אבות 2 לוחות הברית 1 אלוקינו Elokenu, Elokenu, Elokenu
אלוקינו, אלוקינו, שבשמיים ובארץ.